אורחים יקרים, קהל נכבד, אנחנו רוצים לקחת אתכם למסע בזמן. מסע ארוך ארוך בזמן. מסע שיקח אתכם עד אתמול בלילה. המקום אי שם בפתח תקווה. האנשים, מה זה משנה, אמרנו כרגע פתח תקווה. שירן ואריאל היקרים, רצינו לאחל לכם המון מזל טוב לרגל נישואיכם, שחייכם יהיו מלאים בהמון המון... רגע, יצרו. מה זה הקשקוש הזה? מה, אנחנו בטקס סיום של בן גוריון? לגמרי אחי, מה זה השטויות האלה? אני מרגיש כאילו ארנון מברך אותו ולא שניה. נו מה, אתם רציניים? כבר עברנו על זה 100 פעם. אף אחד מכם לא הצליח להביא רעיון ממש מקורי לברכה בחתונה. וכבר הסכמנו שזה מה שעושים. נו, כבר סגרנו שחתונת שישי זה בעייתי רצח. אי אפשר תלבושת, כי חם טילים. ואי אפשר להקרין סרט, כי זה בחוץ ויש שמש. ואי אפשר לצלם תמונות, כי דורון לא רוצה שיזהו אותו. קשר תמונות, מה? אתם לא רואים שהבן אדם רדוף? תירגע. אל תדאג, אנחנו נסדר לך אליבי. חברים, תבינו, היום הכל דיגיטלי, אין דרך לברוח מזה, מוטב שתשלימו עם זה ותפסיקו לנסות לשמור על הסגנון אולד סקול הזה של הברכות, זה כבר לא עובד. נו, אז מה אתה מציע? אני אומר שנכין סרטון ויראלי כזה, שירוץ ברשת, שכאילו אריאל מחזר 3 שנים בברולו אחרי שירן, ואז עובר למרלה, ואז מציע לנישואים, ואז ננו מגיע וחוטף את הטבעת, ואז הם רודפים אחריו, הוא מתחיל לנגן בקצירות. תגיד, אתה השתגעת לגמרי? שננו יחטוף טבעת? יתחיל לנגן? טוב שלא עשית ממנו עזית הכלבה הצנחנית? כן, טוב שלא הלכת על וואחד הפקה, אתה מתבלבל רון, זו חתונה, זה לא צינור לילה. עוד רגע מישהו באמת יקבל פה צינור. דורון, אתה מתפזר, בוא נשמור על ריכוז בבקשה. אם היית מסדרת לי מרשם לרטלין, הייתי יכול לשמור על הריכוז. מה זה שווה שאת רופאה אם את לא יכולה לסדר לי מרשמים? תגיד לי, אני באה אליך עם הדוחות שלי על עבירות תנועה? אל תעשי עבירות תנועה, לא יהיו לך דוחות לבטל. טוב, מספיק, אתם שוכחים למה אנחנו פה בכלל. אנחנו נתכנסנו פה כדי להדליק משואה זו לתפארת מדינת ישראל. תגידו, אתם רציניים? החתונה מחר ואתם מריצים פה דחקות כאילו יש לנו עוד חודש. בוא'נה, אני לא מבין. מי אמר שחובה לעשות משהו? מה עשו לפני 30 שנה? את רוצה להגיד לי שגם בחתונה של ההורים שלך, חברים שהם עמדו כמו חננות מול האורחים ובירכו את החתן והכלה? בחייאת טוני, עשי לי טוב. מה הקשר מה עשו לפני 30 שנה? עכשיו זה עכשיו. מה, אתה לא מרגיש שאתה רוצה לומר להם משהו באופן אישי? וכמה האיכות שלהם גרם לך להתרגש? וכמה אתה רוצה שהם יהיו רק מאושרים כל ימי חייהם? ברור שכן. בשביל זה אלוהים ברא לכם את הפייסבוק. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, בורא פרי הפוסט. וואי, מה אני אגיד לכם? קוראים אתם. רק להוסיף לכם תלבושות, ישר לערוץ הצחוק. יצאתי לדורון, אבל הוא לא מוכן שצלמו אותו. ברור שלא, מה, אני גזור? אמרתי לך, אנחנו נסדר לך אליבי. טוב, חלס. לא רוצים, לא צריך. אני אכין להם קולאז' עם כל התמונות שלהם מאז שהם נולדו ועד שהם החליטו להתחתן. Can you be more original than that? אני בכלל לא מבין למה אנחנו צריכים לעבוד כל כך קשה. כאילו, אני לא בחרתי שישי צהריים. מי בכלל עושה חתונה בשישי בצהריים? כאילו, מה הם יעשו אחרי שהחתונה נגמרת? ילכו לארוחה משותפת אצל ההורים? תכלס דורון צודק, מילא שישי בצהריים, אבל למה לא חופה מתחת למים? מלך חופה מעל המים, אבל למה כזה רחוק? אמיר, באמת, אם כבר מישהו צריך לתת פה את הכל, זה אתה. כן? עכשיו קבי את השמש, ותביא לפה מסך, תראי איזה סרט אני מקרין לך. טוב, אמיר, דנה צודקת. בחתונה שלכם אריאל ושירן השקיעו אחוז שילינג. טוב, בסדר. נו מה, עכשיו אני חייב להם כל החיים? שום דבר שסרטון ויראלי שלך בחוטיני קופץ לאגם שורץ נחשים לא יכול לפתור. נראה לך? אני רוצה עוד להגיע לכמה מקומות בחיים. מה אני צריך שתמונות כאלה יסתובבו להם בוואטסאפ? אלא אם כן אתה רוצה להיות מפכ"ל יום אחד. טוב, חברים, לא אכפת לי אם זה לא מעניין אתכם. אותי זה כן מעניין. הייתי רוצה לברך אותם באושר ושמחה, ושהזוגיות שלהם אחרי החתונה רק תעלה ותפרח עוד ועוד. ושיהיו להם הרבה ילדים קטנים ויפים. זאת אמורה להיות ברכה, לא? אוי, שתנוח קצת. בדיוק הפוך, שלא ינוח, שיעבוד קשה, שישקיע. אסור לשכוח שהחתונה שלכם מתקרבת, וכמה שתשקיעו עכשיו... אוי, שנו. טוב, אני יכולה לברך את הזוג הטרי, אתם מרשים לי? תרגישי חופשי. תודה באמת.
כולה רציתי להגיד להם כמה שאני אוהבת אותם, וכמה שאני שמחה לראות אותם ממסדים את הקשר רשמית, ושאני מאחלת להם את כל הטוב של העולם הזה יש להציע. נו, אתם רואים? זה נראה לכם קשה כל כך? חסר לאריאל שזה לא יהיה קשה. מה? לא, שום דבר. טוב, סבבה. נו, אז עכשיו תורך. מה אתה אומר? אני, לברך? מה כבר יש לי להגיד? אם אני הייתי צריך לברך, אז הייתי אומר לו... מניאק יקר. אם יש משהו אחד שלמדתי במסגרת תפקידי כשוטר עליון בעולם התחתון, הוא שאף פעם, אבל אף פעם, אל תודה בשום דבר. ואם אתה רואה איזה סכנה, פשוט תברח. רן ג'וניור, רן! יופי, ממש בוגר. אין, אתם כאילו לא התבגרתם אף פעם. פשוט נשארתם בתיכון. חשבתם אולי יום אחד לצאת מבית הספר אל העולם הגדול? מי שמדברת? סליחה? כלום. סבבה, הבנתי אותך. אז אני כן עושה קולאז' ואני כבר יודעת טוב מאוד מה אני אכתוב בו. לשירן ואריאל האהובים, שפע ברכות ואיחולים. מי ייתן בחייכם יהיו כמו קשת צבעונית עם חדי קרן ובועות צבון מתוך גיגית. Can it be stickier than that? כן אדון רון, בואו נצניח את ננו מכדור פורח אנושי. לך יש משהו יותר מקורי? כן, אין מה לבלבל את השכל יותר מדי. אני רק הייתי אומר, אריאל, שירן, אתם יודעים שאני אוהב אתכם, מזל טוב. וזהו, איפה הוויסקי? כמו שאני מכיר את סרג'ו, הוא כבר גמר אותו בדרך לאולם. מיר, פוקוס. מה אתה היית רוצה לאחל להם? טוב, אריאל זה אח, ושירן היא אחות. אמיר, זה ששניהם עובדים במעבדה לא עושה אותם סניטריים. וחוץ מזה, זה אמור להיות ברכה, לא תעמולה לנפתלי בנט. נפתלי בנט אני די מתחבר. טוב, אל תלחצי אותי, אני מגבש רעיון. מה קורה אנשים? מה עושים? מכינים ברכה לחתונה של שירן ואריאל. מה ברכה? עזבו אתכם, הקראת ברכות זה אאוט. בואו נקליט להם שיר. וואלה יופי, תראו את זה, טוב שנזכרת להגיע. תמיד בא בסוף. עכשיו אתה רוצה גם לביים אותנו? חוץ מזה, אמיר עמד לברך את הזוג הטרים. אמיר, תמשיך. טוב, אני רק רציתי להגיד לאריאל חוזה לך ברח, הלילה הוא אפל כל כך. ולשירן רציתי להגיד מאמינה, זו אצלה אהבה ראשונה, הוא המלך של השכונה, אם הוא פתוח. וזה הדבר הכי כנה שאני יכול לחשוב עליו, שבא באמת מתוך הלב, ואני לעולם לא אחזור על זה, ואם תספרו אני אכחיש. אוקיי, ותודה לאמיר על הדברים הנפלאים האלה. טוב, אפשר לפחות לסיים בשיר? אז לא סיפרו לך שחתונה זה לא משחק, ולא אמרו לך כמה זה נשחק. זה לא שאתה עושה את זה ראשון, ובברוך הזה אתה לא תהיה האחרון, כי להכין אטרקציה, לחתונה זה לא קל. להכין אטרקציה, לא זה לא קל בכלל. להכין אטרקציה, אל תצחק הבא או אתה. תם הטקס. אתה כמו בחדר הקלטות פה, מסמן, הנה זה מקליט, הנה. יש דופק. זה הנה בהקלטה. אני יכולה לשמוע את השאר ענק. זה הנה בהקלטה. אני יכולה לשמוע את השאר ענק. זה הנה בהקלטה. אני יכולה לשמוע את השאר ענק. זה הנה בהקלטה. אני יכולה לשמוע את השאר ענק. like you're always stuck in second gear, like you're always stuck in second gear, like you're always stuck in second gear, second gear, second gear, second gear.